שלום, אני ניר ארז ואני רוצה לספר לכם מה אנחנו עושים כאן בטריילינג פארמה ולמה דווקא אנחנו מתמקדים בסרטן שלב 4, כי באמת הרבה אנשים פונים אליי ואומרים לי, שואלים אותי למה דווקא בסרטן שלב 4 ולא בשלבים יותר מוקדמים של המחלה, כי סרטן שלב 4 זה סרטן שהוא גרורתי, זה המצב הכי אלים של המחלה. המחלה שלחה גרורות לכל מיני איברים חיוניים בגוף, וזה מצב שהוא באמת מאוד מאוד קשה. אז ככה, סרטן גרורתי זה השלב היחידי במחלה הזו שהמטרות הטיפוליות הן מאוד מאוד ייחודיות לשלב הזה. יש שתי מטרות טיפוליות, אחת זה הארכת חיים, כמו שגם אתם וגם אני רוצים הארכת חיים, והמטרה השנייה שהיא שזורה במטרה הראשונה זה איכות חיים, גם אתם וגם אני רוצים איכות חיים. איכות חיים והארכת חיים לא פוסח על חולי סרטן גרורתיים, גם הם רוצים בדיוק את אותו דבר. אבל מה קורה? הפרוטוקולים הסטנדרטיים הרגילים שנותנים לכם ומציעים לכם ברוטינה בבתי החולים לא מצליחים להשיג את שתי המטרות האלו לאורך זמן, אם בכלל. והסטטיסטיקה שם היא ידועה מראש. עכשיו, השלב הזה של המחלה, שלב גרורתי, בניגוד למחלה שהיא לא גרורתית, שם דרך אגב המטרות הטיפוליות, יותר נכון מטרה טיפולית היא אחת, ריפוי, להעלים את המחלה לגמרי ולהמשיך לחיות בחיים רגיל ולעשות את מה שאנחנו עושים בשוטף. מחלה גרורתית, שוב המצב הוא שונה. עכשיו במחלה שהיא גרורתית, אנחנו צריכים לעשות את המלחמה הזו בתחבולות, אנחנו צריכים לפתוח את הראש, לצאת מהקופסה, לראות מה קורה בעולם, ואחר כך להשיג את אותם תרופות וטיפולים כדי שהמטופלים גם יקבלו את התרופות והטיפולים הכי מתקדמים והכי מבטיחים והכי חדשים מכל העולם, דברים שיכולים לעזור להם הרבה יותר מהפרוטוקולים הרגילים וממש לשנות את הגורל שלהם, ואנחנו רוצים שהם יקבלו את הטיפולים האלה גם פה בארץ, כלומר אנחנו רוצים שהמטופלים יישארו כאן בקרב המשפחה שלהם ולא יצטרכו עכשיו להעתיק את מקום מגוריהם לחו"ל ולקבל את הטיפולים שם. וזה בדיוק מה שטריילינג פארמה עושה. גם אנחנו מוצאים את הטיפולים הכי מתקדמים שיש למחלה גרורתית וגם אנחנו עוזרים אחר כך להשיג אותם. וזה בעצם ממצה את הפעילות של החברה הזו. וכאן אתם נכנסים לתמונה, כי אתם צריכים לשאול את עצמכם, איפה אני נמצא? האם אני נמצא במקום שהפרוטוקולים הסטנדרטיים ייתנו מה שהם ייתנו ואני מסתפק בזה עם הסטטיסטיקה הידועה מראש, או שאני רוצה להיות במקום שבו אני אהיה מסוגל לפחות לנסות לשנות את המציאות, לשנות את הגורל של אותו מטופל, של אותו חולה סרטן גרורתי. ואם אתם בסיטואציה השנייה שאתם רוצים לנסות לשנות את הגורל ואתם רוצים לחפש בכל העולם כל טיפול, כל תרופה שיכולים באמת לעזור ולהעלות את הסיכויים של החולים האלו, לנצח עד כמה שניתן את המחלה הזו, תשאירו כאן למטה, אתם תראו יש שם קישור לדף שאתם יכולים להשאיר לנו פרטים ליצירת קשר, ואנחנו ניצור איתכם קשר בהקדם האפשרי ואנחנו באמת נשמח לעזור לכם. זה מה שאנחנו עושים בטריילינג פארמה. ביי, להתראות.